אני רוצה לספר לכם על מישהי שחוותה דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה ממש קשים בזמן ההיריון השני שלה. אחרי הלידה היא עדיין המשיכה להרגיש את זה וזה לא נעלם. כמה חודשים כבר שהייתה בתוך זה והרגישה שכבר זהו, היא משתגעת, היא לא מצליחה להיות אימא, היא לא מצליחה להיות נוכחת, היא כבר לא יודעת מה לעשות, היא ממש חסרת אונים. היא הגיעה אליי לתהליך שבסופו של דבר היא יצאה מהניתוק. אני הולכת לספר לכם בסרטון הזה איך זה קרה, איך בכלל היא הרגישה מנותקת, למה היא הרגישה מנותקת, ומה עשינו כשבסופו של דבר עזר לה לצאת מזה ולחזור לחיים שלה. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ובסרטון הזה אני רוצה לספר לכם על מי שעשתה באמת תהליך אישי איתי, שבו היא יצאה מהדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה המאוד קשים שהיא הייתה בו, באמת הייתה במצב מאוד קיצוני של ניתוק, אפילו לא באיזושהי התאזנות כלילה, ככה שהגיעה באמת בתחושה מאוד קשה. אז הסיפור הזה מתחיל באמת לפני שהיא הגיעה אליי, לפני שהיא חוותה את זה בפעם ההיא שהיא הגיעה אליי, אלא זה מתחיל בפעם הראשונה, בלידה הראשונה שהייתה לה. במהלך הלידה קרו כל הסיוטים הכי גדולים, באמת כל הניסים והנפלאות, באמת הדברים הכי שכיחים שבדרך כלל לא רואים ברפואה, באמת כל הדברים שממש היה סכנה רפואית ממשית לחייה, ובאמת כל הדברים שיכולים להשתבש, השתבשו. וככה, זאת הייתה חוויה מאוד טראומטית, מאוד טראומטית, רגשית, נפשית, פיזית, באמת הכל. וכשהיא סוף סוף השתחררה מהבית חולים אחרי הלידה, הייתה שם נפילת מתח, והיא הרגישה שם את הניתוק. ויש לה עבר של חרדות, ולכן ברגע שהיא הרגישה את הניתוק שם, החרדות נכנסו לפעולה, ויחד עם זה הגיעו המון מחשבות טורדניות, והיא נכנסה לאיזשהו לופ של ניתוק, ממש תחושות מאוד קשות של דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. ואז בזמנו היא הלכה לטיפול, היא הלכה למטפלת בשיטת EMDR, באמת עשתה תהליך ארוך של כמה חודשים, כשבסופו היא סוף יצאה מהתחושה הזאת וחזרה לחיים שלה והכל בסדר. ואז היא החליטה להיכנס להיריון שני, היו שם הרבה חששות, היא פחדה שככה עוד פעם יקרה לה את מה שקרה לה, שעוד פעם היא תרגיש דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, שיקרה לה דברים הרפואיים, באמת ככה הרבה דברים שמאוד הפחידו אותם. וככה בסופו של דבר היא הדחיקה את הפחדים האלה ובכל זאת נכנסה להיריון וככה ניסתה להתעלם מהפחדים, והפחדים האלה כמובן נשארו כאן. עכשיו, בגלל שהיו לה את הפחדים האלה, אפשר להסיק מכך שהטיפול שהיא עשתה, טיפול ה-EMDR, שהוא באמת טיפול שיכול להיות מאוד טוב בדיוק לזה, וגם באמת הטיפול היה טוב כי הוא הועיל ועזר לה, שהוא לא טופל במלואו. זאת אומרת, הטיפול לא הסתיים במובן הזה שהחוויה הטראומטית לא טופלה, כי היה לה פחד שזה יקרה שוב, מה שזה אומר שבעצם מבחינה מקצועית שבעצם החוויה הזאת לא מוסגרה ולא טופלה נקודתית. ולכן אנחנו מבינים מזה שבאמת מכמה שהטיפול היה טוב ונתן תוצאה, הוא לא טופל עד הסוף. אני לא יודעת מה הייתה הסיבה, יכול להיות שהמטופלת עזבה באמצע, יכול להיות שהמטפלת לא זיהתה את זה כטריגר, אני לא יודעת מה היו השיקולים, אבל ככה זה בעצם התוצאה. ואז מה שקרה, הפחד הזה ככה ביבע מתחת לפני השטח, שבאיזשהו שלב במהלך ההיריון, שלב שכבר היה מאוד קרוב ללידה, במקרה, אחד הסרטונים שלי קפץ לה בעמוד, ככה באחת הרשתות החברתיות, היא לא עקבה אחרי זה, במקרה קפץ לה עוד פעם. אם זה קפץ ככל הנראה, האלגוריתם תרגט אותה בגלל איזושהי סיבה, אני לא יודעת, אני לא מומחית לזה, אבל איזה סרטון קפץ? הסרטון שבו אני מסבירה על התסמינים של דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, וזה היה הטריגר שפשוט בום, ככה כבר הגביר את החרדה, כשממש כמה שעות אחרי זה, בום, היא כבר התחילה להרגיש את הדה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, התחילה להרגיש את הניתוק חוזר. עכשיו תראו, הסרטונים שלי, כמו שאתם רואים, מאוד חיוביים, אני תמיד מחייכת, תמיד מסבירה, אפשר לטפל בזה, הכל טוב, ככה נותנים מוטיבציה והשראה לאנשים. זה ברור שהסרטון היווה, פשוט הוא היה גפור,
שהצית את כל הדבר הזה. זה פשוט נגע לה בדיוק בטריגר הזה, הפחד הזה, מה אם זה יקרה שוב. ואז התחילה להרגיש את זה עוד בתקופת ההיריון, היא חשבה שאולי זה יעבור, אולי אחרי הלידה, אחרי הלידה זה עדיין המשיך, ואז פשוט באיזשהו שלב כבר הרגישה שהיא לא מצליחה לתפקד, והגיעה לה לתהליך. דבר ראשון והכי חשוב היה להסביר לה למה זה קורה, למה זה קרה, למה זה התחיל, איך למנוע את זה, מה הסיבה שזה קורה. בעצם לתת לה רגע את המידע, הפחד, שזה לא עכשיו איזשהו משהו בא ותוקף אותה בלי סיבה. להסביר למה זה קרה הפעם הראשונה, למה זה קורה עכשיו, למה זה נמשך. אנשים צריכים את הידע הזה, ידע זה כוח, ופה כל מקרה לגופו, באמת הסברתי לה שהפעם הראשונה הייתה שם נפילת מתח, אחרי חוויה טראומטית מאוד מאוד קשה, גם נפשית, גם רגשית, גם פיזית שהיא עברה, ולכן מאוד לגיטימי שמשם, בגלל שהיא מאוד פחדה מהתחושה הזאת של הניתוק שקרתה עקב הנפילת מתח, אז בעצם היא נכנסה לתוך איזשהו לופ של מחשבות שיצר דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה שנמשך, ושהפחד והחוויה הטראומטית לא טופלו מהשורש שלהם, ולכן היה שם איזשהו טריגר שהיה צריך פשוט את הדבר הכי קטן שיגרום לטריגר הזה שוב פעם לצאת החוצה. אז באמת נתתי לה מידע וכלים להתמודדות עם חרדה. זה משהו שהיא מאוד הייתה צריכה שחסר לה מהטיפול הראשוני שהיא עשתה. אני זוכרת שכל הזמן אמרה לי, תני לי כלים, תגידי לי מה לעשות, תגידי לי מה לעשות. היא יצאה צריכה את הפרקטיקה ליום יום, זה מאוד מאוד סייע לה. באמת נתתי לה את הכלים פרקטיים כדי שתוכל להתרגל את זה ביום יום שלה, שזה ייתן לה גם הטבה, ובאמת זה נתן לה הטבה. וגם לטפל בחוויה הטראומטית, עשינו תרגילים לתת מודע, אפשר להגיד דמיון מודרך וכאלה, בעצם לטפל בתת מודע בחוויות הטראומטיות. והדבר הכי חשוב בתהליך הזה, גם לטפל בחוויות טראומטיות, אבל גם לתת לה כלים לחרדה, מכיוון שהיה לה עבר חרדתי, אז יש לה דפוס של חרדות, יש לה דפוס בעצם של לחשוש, להילחץ, לפחד, יש שם איזשהו דפוס כזה, ולכן חשוב שיהיה לה כלים להתמודדות עם חרדה, כדי שברגע שנכנסת ללחץ ולסטרס, שזה לא יתעצם עד לרמה של ניתוק, אלא שהיא תדע איך להתמודד עם זה ואיך לבסט את זה ואיך להרגיע את עצמה. וככה היא יצאה מהניתוק, חזרה לעצמה, חזרה להיות אימא נוכחת, הרבה יותר נמצאת במציאות עם החברות, עם המשפחה, עם הסביבה הקרובה שמאוד מאוד חשובה לה, ולתפקד ולהרגיש אותם. אם הסרטון הזה עזר לכם ונתן לכם תקווה, מוטיבציה, אפילו הכי קטנה, תנו לייק ותשאירו כאן למטה תגובה כדי שזה יוכל להגיע לעוד אנשים ולעזור גם להם. אם אתם עדיין לא עוקבים אז לחצו עכשיו, יירשם כמנוי, וניפגש בסרטון הבא. ביי!